צריכים לדעת, רבותיי, שזה פשוט, זה אמיתי, זה חי, זה נושה. העולמות העליונים פועלים וחיים על פי העולם שלנו. אנחנו המעשים שלנו בונים, המעשים שלנו חס ושלום. ההפך, מקלקלים ועושים. לכן, מה נשאר לנו לעשות? להתחזק, להתפלל, להרים עיניים למעלה. עוד תהילים, עוד פרק תהילים, לקחת את הילדים בבית, ללמד את הממונה, יש ילדים, גם בבית שלך לא דתי, בן אדם, אתה שומע אותי עכשיו, אני מדבר, מה זה דתי, לא דתי, אתה יהודי, מה זה דתי? הנה עכשיו אתה מתגלה לך כל היהדות שלך, עכשיו אתה מבין בדיוק מה זה יהודי. כל היהודים עכשיו מכירים את השם, כל הזמן מכירים את השם, עכשיו זה מתחיל לקפוץ לו מתוך הבטן שלו. אין מה לעשות, אין למי לפנות, אין לנו על מי להישען על הלבי שבשמיים. קח את הילדים שלך מסביב לשולחן, גם אם לא דתיים, סגור להם את האייפונים, סגור להם את הכל, זרוק את כל הזבל הצידה. תן לכולם ספר תהילים, תגיד להם, בואו ביחד, כולנו נקרא. כל אחד יביא כיפה, קרא תהילים. מה אתם חושבים? אתם חושבים שמסתכל מלמעלה, ושאני רואה, תראה משפחה חילונית של מה כולם שקוראים תהילים. האמא, האבא. אנשים, אישה, בר מינן, לא לבושה צנוע, וזה, כל אחד שמה לה איזה מטפחת, זה שמה לה וזה כיפה. קוראים. אתם יודעים מה זה עושה בשמיים? הלו, קראו ויזעקו, זה מה שצר להם. חבר'ה, לא לישון, יש פה בעיה. יש פה בעיה שיש בעיה הולכים לרופא. מי זה הרופא? רופא כל בשר ומפני לעשות. חבר'ה, תפילה, תרימו עיניים למעלה. מה זה השעננות הזאת? תפסו את הספר, תהילים, תפללו. עם קראו לפניו בכל לבבכם. שפכו לפניו לבבכם בכל עת. קראו לבבכם ועל בגדיכם, אומר הנביא. תקראו את הלב, לא צריך לקרוא את הבגדים. להתפלל. אבינו מלכנו, אבינו, אין לנו מלך אלא את. תדע לך אם טל עוזר לנו, מי שיעזור לנו. אנחנו לא סומכים על אף אחד, כי אף אחד לא יכול באמת לעזור, זה רק אתה.